ירוקות לפוסט-דוקים. המפגש היום יעסוק בתקשורת המדע. הנה, עכשיו אני רואה שהתחיל השידור בפייסבוק, אז אני אתחיל שוב. אז שלום לכולם, ואנחנו שמחים שהצטרפתם והצטרפתן אלינו למפגש בסדרת המיומנויות הרכות לפוסט-דוקים. אנחנו היום נדבר על תקשורת המדע, איך משתמשים בתקשורת, גם בתקשורת הקלאסית וגם בתקשורת, מה שנקרא ניו מדיה, בתקשורת החברתית, כדי לקדם את המדע שלכם ולהפיץ את הידע שלכם הלאה. שתי הודעות חשובות שרציתי לעדכן לגביהן. אחת, כמובן, אנחנו מזמינים את כולכם להצטרף אלינו בעוד שבועיים למפגש שיעסוק בנימוסים והליכות באקדמיה. זה אולי נשמע מוזר, אבל זה מאוד חשוב. איך עושים נטוורקינג, השאלה שכולנו רוצים לענות עליה ולא תמיד יודעים, איך יוצרים קשר עם חוקרים שאתם לא מכירים במייל, איך לכתוב מיילים בצורה נכונה, איך להציג את עצמכם, מה נכון ומה לא נכון. אז כל מיני חוכמות כאלה שלומדים עם הזמן, ואם אתם תלמדו אותן עוד לפני, אז זה יעזור לכם אחר כך במגעים שלכם, גם בחול וגם בארץ. מומלץ בחום רב, הייתי בפגישת ההכנה של הקבוצה ולמדתי בעצמי כמה דברים שאני עושה לא נכון, אז אני ממליצה לכם מאוד להיות שם. מעבר לזה, סיפרנו לכם לפני שבועיים על הכנס החדשני של הפוסט-דוקים בביולוגיה, בעצם הזדמנות שלכם להציג את עצמכם לקהילה האקדמית בארץ. יש לנו כבר הרבה מאוד נרשמים שזה משמח, גם חברי סגל שרוצים לבוא ולשמוע על המחקר שלכם וגם פוסט-דוקים שרוצים להציג את עצמם. הרעיון הוא באמת לתת לכם הזדמנות לפתוח צוהר למחקר שלכם. אז ההרשמה ממש עומדת להיסגר, זה יהיה רק עד סוף השבוע, רק עד סוף השבוע, זו הזדמנות אחרונה להירשם. אתם יכולים למצוא גם בטוויטר וגם בפייסבוק שלנו את הלינקים גם באתר שלנו, אז אתם מוזמנים לעשות את זה. ועכשיו, בלי לגזול יותר זמן מילד ונחמה וליאת, אנחנו מוזמנים להתחיל, ושיהיה לכם בהצלחה, להתראות. איילת, את משתפת? אז שלום לכם, מה שאני אעשה זה רק להציג את המפגש הזה ולהציג את הדוברות ולהסביר מה יהיה, ואז אני מעבירה את הבמה לאיילת ואחזור בהמשך. אנחנו נדבר על קידום המחקר בתקשורת במדיה, גם מה זה תקשורת המדע, גם למה לעשות את זה, גם למה לא לעשות את זה אולי, אבל בעיקר איך ואיפה. אז אציג את עצמי, אני ליאת קוזמה, אני מרצה בחוג ללימודי האסלאם והמזרח תיכון באוניברסיטה העברית, ואני כאן, והשיחה שלי עם איילת התחילה בגלל תפקידי בשבע שנים האחרונות של הסדה להיסטוריה חברתית. בחודשים האחרונים גם עורכת שותפה של מדור חוקרים פרטיים בוויינט, ונחמה. דוקטור נחמה לואיס, היא מרצה בכירה בחוג לתקשורת בפקולטה למדעי החברה באוניברסיטת חיפה, ועוסקת במה שנקרא Health Communication and Persuasion, ויועצת לעיצוב והערכת קמפיינים דיגיטליים לשינוי התנהגות, ובסוף איילת היא פרופסור איילת ברעם צברי, פרופסורית חברה בפקולטה לחינוך למדע וטכנולוגיה בטכניון, בוגרת האקדמיה הצעירה, חוקרת מה שנקרא Science Communication, עיתונאית ועורכת לשעבר, ואותה החלפתי כעורכת שותפה של מדור חוקרים פרטיים בוויינט. ועל מה נדבר? אז כאמור, נתחיל במבוא קצר של מה זה תקשורת המדע. אני אדבר על סיכונים ותועלות, איך לעשות את זה, גם איך בונים תדמית, ומה אנחנו צריכים לעשות, איזה סוג של פלטפורמות קיימות, איך בוחרים אותן, מה עושים איתן, בין אם זה טלוויזיה ורדיו, בין אם זה רשתות חברתיות, עשו ואל תעשו, ואיך אנחנו לומדים להתאים את עצמנו לעולם, וזה מתקשר גם למה שליעד הציגה, כלומר, איך אנחנו מדברים באופן אולי פחות ישראלי. ולסיום יהיה לנו זמן לשאלות שלכם, שאתם מוזמנים לכתוב ב-Q&A, ליעד תאסוף אותם בשבילנו, ואנחנו נשיב לשאלותיכם בסיום. אלייך, איילת. שלום, שלום לכולם, ערב טוב, טוב לראות אתכם. ואני אתחיל במבוא ממש קצרצר לתקשורת המדע. אז הרבה פעמים כששומעים תקשורת ושומעים מדע, האסוציאציה שבאה לנו בראש זה איך המדענים, שהם כמובן עובדים הרבה, מעבירים, מנחילים,
את הידע שלהם לציבור, דרך התקשורת או לא דרך התקשורת, משהו מאוד טופ דאון. אבל כמובן בעולם שלנו דברים הם הרבה פחות טופ דאון היום. גם אם מדענים רוצים לדבר עם הציבור, יש המון דרכים שבהם זה יכול לקרות, לאו דווקא דרך המדיה. היום אנחנו נדבר על חלק מהמקרים האלה, על חלק מהדרכים האלה, אבל מדובר בעצם בספרה שבה כולם מדברים עם כולם. החברה יכולה לספר סיפורים על מדע בלי שיהיו שם מדענים בכלל. נכון? העיתונאים והציבור או אנשים בפייסבוק יכולים לדבר על מדע, ולא יש שם שום מדען. זה עדיין תקשורת המדע. זה פיסת תיאוריה היחידה שאני אחלוק איתכם היום. אני רק רוצה להבהיר שכשאנחנו מדברים על תקשורת המדע, אנחנו מדברים על המון דברים. מצד אחד אנחנו מדברים על דברים כמו הפצה וחינוך ושיווק ושכנוע, שזה אולי מה שהרבה אנשים חושבים עליו כשהם מדברים על תקשורת המדע. הם חושבים על דרך להנחיל את הידע שלהם, הם חושבים לנו יש ידע, לאחרים אין, איזה חשוב זה שגם להם יהיה. אבל אנחנו גם מדברים על הקשבה ומעורבות, אנחנו מדברים על דיאלוג, אנחנו מדברים על שיתוף, והיום בתקופה האחרונה אנחנו גם מדברים על שיתוף במחקר. למשל, דרך מדע אזרחי, שזה שיתוף של ציבור במחקר, למשל, דרך דיאלוג על רגולציה ועל לאן המדע הולך. אז אנחנו היום ננסה לדבר על לגעת גם במין ראייה כזו של הפצה וקצת שיווק עצמי ושכנוע, אבל ננסה להזכיר גם שיש כאן היבטים שהם לא רק חינוכיים, אלא היבטים דמוקרטיים של הקשבה ומעורבות, יצירה משותפת ורלוונטיות. למה חשוב שיהיה ייצוג טוב של מחקר מדעי במרחב הציבורי? יש כל מיני סיבות, הסיבה אחת היא הנאה אינטלקטואלית, בעצם לנו יש איזושהי דרך להבין את העולם, שאנחנו חושבים שהיא דרך מאוד טובה, והיינו רוצים לחלוק את הדרך הזאת ואת הממצאים שלה עם אנשים אחרים. קבלת החלטות בחברה דמוקרטית מתבססת על זה שאנשים ידעו על מה הם מצביעים, או ידעו מה העמדות של האנשים שהם מצביעים אליהם, והמון מהדברים ש... בעצם מנהלים את החיים שלנו היום, יש להם בסיס מדעי או טכנולוגי, היום יותר מאי פעם, אבל גם כשאין קורונה. חוץ מזה, יש כאן היבט דמוקרטי של שקיפות. הציבור הרחב הוא זה שמממן את רוב המחקר שנעשה, ולדעת רבים רצוי שהוא גם ידע לאן הכסף שלו הולך. יש לנו היבט של קבלת החלטות ברמת הפרט, זאת אומרת, אנחנו רוצים שאנשים, למשל, יחסנו את הילדים שלהם, ויבינו למה זה חשוב, ומה זה אומר כשהם מומחים לא מסכימים ביניהם על כל מיני דברים כמו הקפסולות או על מתווה הגז, שהם יהיו מסוגלים להבין בכלל את ההשלכות של הוויכוחים בין המומחים. והדבר האחרון, שימור עצמי שלנו כאקדמיה. אנחנו רוצים את הדור הבא של הסטודנטים הכי טובים, אנחנו רוצים מימון ותורמים, אנחנו רוצים חקיקה שתאפשר לנו להמשיך לעשות את העבודה שלנו. אז איפה אנשים יכולים למצוא את המדע שלהם, איפה הם פוגשים מדע וטכנולוגיה בחיים שלהם. אז אלה נתונים לפני שנתיים מישראל, ואנשים שאומרים שהם צורכים איזשהו ידע מדעי, שזה טיפה מעניין אותם, שאלו אותם מאיפה, מה המקורות שלך. אז אלה המקורות של אנשים בישראל, מנועי חיפוש באינטרנט, אתרי חדשות באינטרנט, טלוויזיה, רשתות חברתיות באינטרנט, אנשים אחרים, עיתונות יומית ומגזינים מודפסים, ספרים ורדיו. אלה המקומות שאם אתם רוצים להגיע לציבור הרחב, אם אתם רוצים להגיע אל קהלים רחבים, לאו דווקא ספציפיים או מומחים, אלה המקומות שצריך להיות בהם. אתם יכולים לראות עיתונים מדעיים ומדענים באוניברסיטאות, בחלק התחתון יותר של הטבלה הזו. אוקיי, אז עכשיו אנחנו יודעים טיפ-טיפה על מה זה תקשורת המדע, ושיש כל מיני סיבות למה לעשות את זה, אבל נשאלת השאלה, האם כדאי לנו לעשות את זה? אז השאלות, אנחנו סידרנו את זה לפי סיכונים ותועלות, מתוך תחושה שהשאלה הזאת היא שנויה במחלוקת. זאת אומרת, אני גדלתי בתחום, אני חוקרת של המזרח התיכון המודרני, ואני גדלתי, החינוך האקדמי שלי היה במקום מאוד נזירי. זאת אומרת, התפיסה היא ש... מי שרץ להתראיין בתקשורת כל פעם שקורה משהו במדינה ערבית הוא סוג של שרלטן, ואנחנו אנשים רציניים שיושבים ועושים את המחקר שלנו. כמו שאתם יכולים להבין, אני כבר לא שם, אבל הדיון הזה כן קיים, זאת אומרת, איפה אנחנו
חושפים את עצמנו, איפה אנחנו יוצאים החוצה לציבור, למה לצאת החוצה לציבור, מהם הסיכונים, מה אנחנו מרוויחים, מה אנחנו מפסידים, סידרנו את זה לפי נקודות, כמובן שזה גוזל הרבה מאוד זמן, זאת אומרת, השאלה של איך זה נראה בסיבי, ומה נחשב או לא נחשב בסיבי, פה התשובה היא פשוטה, כאשר ועדות מסתכלות בתיקים שלכם, הן מסתכלות על מאמרים שפיטים, הן לא מסתכלות על כמה פעמים הייתם בטלוויזיה. אבל אני כן אציג הסתייגות גם לדבר הזה. זה לוקח זמן, זמן שצריך להיות מושקע כביכול או לא כביכול במחקר האמיתי. החשש הנוסף היא ביקורת מצד עמיתים ועמיתים פוטנציאליים. אנחנו עומדים בכנסים, אנחנו מקבלים ביקורת, כל דבר שאנחנו מציגים בכנסים אקדמיים, הוא ממוסמך, הוא מבוסס מחקר. מה יקרה אם אני אגיד משהו בטלוויזיה ויתפסו אותי בטעות? מה יקרה אם אני לא אצא טוב בתקשורת, שזה סיכון שקיים? יותר מזה, אני רגילה שקוראים את הדברים שלי 10.5 אנשים באומדן אופטימי, בהרצאות שלי, בכנסים, יושבים בחדר בין 5 ל-20 איש, אם יהיה ביקורת מצד האנשים האלה, לא קרה כלום, אנחנו בין חברים, אבל מה יקרה אם האנשים שרוצים לזכור אותי לעבודה, יראו את הפדיחות שאני עושה ברדיו או בטלוויזיה. זה שיקול שאני לא מקלה בראש, ואני חושבת שאחת הסיבות, שלא עשיתי את זה הרבה מאוד זמן. חשש לראות לא רציני, ופה יש את האיזון הזה בין לבוא ולהתראיין בתקשורת, רק כאשר שואלים אותי באופן ספציפי על שפחות שמגיעות לתחנת המשטרה במצרים בשנת 1857. אבל יש סיכוי מסוים שיזמינו אותי גם לדברים אחרים, ואז השאלה אם אני אמורה לדבר על מצרים במאה ה-19, אם אני יכולה לדבר על זה בסמכותיות, אם אני אמורה לדבר על ההיסטוריה המצרית מ-1805 ועד 1952, האם אני יכולה לעשות דבר כזה, או אם אני הולכת, אם שואלים, מבקשים ממני לדבר על מה שקרה אתמול במצרים, על מהפכת 2011, על הפיכה השלטונית, על הפגנות או על ביקורת נגד השלטון, האם אני יכולה לדבר על הדברים האלה, ואני חושבת שכאן, אני חושבת שפה זה חשש אמיתי, ואם אנחנו מחליטים לצאת החוצה, צריכים ליצור את האיזון הזה. אני אדבר בהמשך על איך ועל הבחירות שאני עשיתי והבחירות שקיימות אצלנו בתחום, אבל אני לא מבטלת את החשש הזה, חשוב לדעת איך להתמודד איתו. אני אגיד משהו על התמודדות עם טוקבקים, כי זה מרושע ממש, וזה משהו שאנחנו לא רגילים להתמודד בחיינו האקדמיים, הביקורת נגד ידידי המלומד היא לא בדיוק מה שמופיע בטוקבק 35, במיוחד כאשר הכותבות הן נשים. וזה משהו שכעורכת של הסדנה להיסטוריה חברתית היינו צריכים להתמודד איתו ולקבל עליו החלטות, כי אנחנו איבדנו את הכותבות שלנו בגלל טוקבקים שהם כבר מעבר לנבזיים. אבל למה כן? זאת אומרת, כל הדברים שמניתי עד עכשיו הם סיכונים, הם אתגרים, הם דברים שבעיניי צריך לבחור את המינון ואת האופן שבו אנחנו יוצאים אל העולם, אל התקשורת, אל הציבור שמשלם את המשכורת שלנו, את המלגה שלנו, ולכן אני לא רואה בזה סיכונים שפוסלים את יציאתנו לתקשורת, אבל הם כן שיקולים שיעזרו לנו לבחור כיצד. אז למה כן? פרסום עצמי, ואני אמרתי כבר שוועדות יושבות וקוראות את התיקים שלכם, המאמר שפרסמתם בוויינט לא נחשב אל מול מאמר שמישהו אחר פרסם ב-American Historical Review או ב-Nature. כן, זה לא הסיבה. אבל אתם, האנשים שבוועדות קוראים 20, 30, 70 תיקים, והתיק שלכם יגיד, ראיתי את השם שלו איפשהו. אז כמובן שאני לא מאמינה שאין דבר כזה בפרסום התראה, בהחלט יש דבר כזה, אז לא בכל מקום ולא בכל מחיר, אבל
אני יודעת בוודאות שמאמרים בני 1,000 מילה שפרסמתי בסדנה להיסטוריה חברתית, קראו בהערכה צנועה פי 1,000 אנשים מאשר אנשים שקראו את המאמר שלי, באותו נושא שהתפרסם בכתב עת מקצועי. דבר נוסף, ואיילה דיברה על זה וחשוב מאוד להדגיש, זה הנגשת מדע. וכולנו, אני חושבת, ישבנו בארוחות ערב ושמענו שטויות על תחומי המחקר שלנו, אולי לא הפיזיקאים בינינו, אבל בהחלט, אם זה שאלות של חיסונים בעד ונגד, מסכות בעד ונגד, המשטר הבא במצרים, כן או לא, כל הדברים האלה, ויש לנו מה להגיד ל-15 אנשים שנמצאים איתנו בחדר, תחשבו על לעשות את זה ל-6,000 איש. 6,000 איש זו הערכה צנועה של כמה שמגיע מאמר בסדנה להיסטוריה חברתית, או בחוקרים פרטיים בוויינט, או מספר אנשים שצפו בהרצאה שלי במסגרת קרב מדע בחסות האקדמיה הצעירה. אוקיי? אז אל תחשבו רק על האנשים שיקראו את זה כשזה יתפרסם אחרתיים, תחשבו על האנשים שמחפשים בגוגל למה אסור קנאביס ברמה הבינלאומית. הם יגיעו למאמר שלי, אוקיי? אז יש משהו שאני חקרתי ועכשיו קיים ומונגש לציבור. וזה מתקשר באמת לנקודה האחרונה של השתתפות בדיון ציבורי אקטואלי. אז אנחנו לא רצים, אני לא רצה לתקשורת כל פעם שאומרים מצרים או נשים במזרח התיכון, אבל כן יש לי מה להגיד לגבי ויכוחים אקטואליים, ואני עושה את זה בבמות שאני בחרתי לעשות את זה, ואני חושבת שיש לנו, אני אדגיש שוב את מה שאיילת אמרה, יש לנו אחריות לדבר הזה. ועכשיו אנחנו נעשה כאן העברת לפיד, ונחמה תגיד לנו איך עושים את זה. רואים את המסך, נכון? יופי. אז החלק שלי ממשיך ממש ממה שאליאת אמרה עכשיו. ואני באה מתחום של תקשורת אסטרטגית שמתמקדת בחשיבה מראש על מטרות ספציפיות, שרוצים להציג, להגיע אליהם ולהשיג אותם כשהם תקשרים איזשהו קהל. ואני אדבר על מספר מרכיבים. אחד מהם זה מה רוצים להשיג, השני זה מי הקהל. והדברים האלה בעצם זה הבסיס לחשיבה לגבי מה אני רוצה להגיד או רוצה להגיד ובאיזה פורמט. אז יש אומנות וגם מדע של התאמת תוכן בפורמט של איזשהו תקשורת, כולל תקשורת של מחקר שלכם, לקהל. וככל שמבינים יותר את הבסיס התיאורטי לדבר הזה, ככה התקשורת הרבה יותר יעילה ונכונה מבחינה אסטרטגית. בחלק השני, אחרי כמה דקות, נגיע גם לדבר על ערכים ותרבות, שזה גם כן סוג של התאמה. אז השאלה הראשונה היא, מה רוצים להשיג? כאילו, מה אני, בשביל מה להשקיע את הזמן הזה והמאמץ לתקשר? אז כפי שאמרו כבר, יש סיבות כן לעשות את זה וסיבות לא לעשות את זה, אז יש פה עניין של תועלת וסיכון. אבל בהנחה שהחלטתם שאתם, נגיד, פרסם משהו ואתם רוצים לשתף את זה, אז הסיבות והמוטיבציה שלכם גם משפיעות מאוד על סוג הקהל שתרצו לפנות אליו. אז מוטיבציה אחת יכולה להיות לבנות את המותג שלכם במחקר, visibility, כאילו שיבינו כשנגיד בגוגל, כשמכניסים את הקיוורדס, ימצאו אתכם, שזה גם חשוב. סיבה נוספת במיוחד בקורונה, אני חושבת שזה שאנחנו לא נוסעים לכנסים ולא רואים אחד לשני ככה בעולם האמיתי, זה לתקשר עם אנשים בתחום. פשוט אפילו בטוויטר, אם ראיתם איזה משהו מעניין, אז אפשר להגיב לזה ולשתף ולדבר. השאלה השלישית שאני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב באנשים שבשלב של פוסט-דוק, זה פשוט נחוץ כדי לתקשר עם אנשים שהם רלוונטיים
גם להשיג הזדמנויות לעבודה, למחקר, להתחבר לקבוצות מחקר, זה משהו שהוא מאוד מאוד מועיל. והסיבה האחרונה והבנאלית אולי זה שזה חובה. ואני, יש פה ציטוט מה European Commission website, outreach activities are a must, ואני גם, חלק מהעבודה שלי, אני עושה הערכות של הצעות מחקר, ויש סעיף גדול מאוד על public outreach ו-science communication, ומתייחסים לזה ממש ברצינות, וזה משהו שהוא מאוד מכריע גם במחקר עצמו. הבאתי פה דוגמה לסיכון, אבל שיש בזה. בתחילת דרכי, במסלול לקביעות, אני כאילו דיברתי עם מישהי בוויינט חיפה או משהו כזה, והיא שאלה אותי שאלות לגבי מחקר איכותני שעשיתי. הפערתי לה שמדובר במחקר איכותני ואי אפשר להסיק מזה מסקנות כי המדגם זה קטן וכמובן זה איכותני. ואני לא אעלה אתכם בפרטים פה, אבל מה שהיה פה זה בלבול, היא כאילו רצתה שיהיה פה איזשהו משהו מעניין, אז היא כתבה את זה כאילו שניתן להסיק מזה תובנות שהן לא מתאימות למה שבאמת עשיתי. אז קצת התבאסתי מזה ולמדתי מזה שצריך גם להיזהר מזה שיש פה עניין של חוסר שליטה על תוכן. אז יש פה החלטה גם מאוד חשובה, האם אני מפיקה את התוכן, או האם אני מנסה לתווך את הפקת התוכן לגורם נוסף. השאלה השלישית בתהליך היא, למי אני פונה? אז יש חשיבה קצת נאיבית שיש איזה פאבליק, כאילו זה פאבליק, צריך לתקשר עם אנשים. מי זה אנשים? אנשים זה הרבה מאוד אנשים, כאילו זה הרבה מאוד סוגים של אנשים עם, עם ידע שונה, עניין שונה. זה נקודה אחת שהיא בעייתית. האופציה השנייה נניח, זה אנשים שהם קובעים מדיניות, במיוחד בתחום של בריאות נניח. אפשר פשוט לפנות למישהו או מישהי במעמד שיכולים ממש להשפיע על המציאות בפועל. אפשר גם, ורצוי לתקשר עם אנשים בתחום, חברים שהם לא בתחום, ואנשים שאולי יעסיקו אתכם. אז תחשבו, זה קהלים מאוד מאוד שונים, מבחינת מה שהם יודעים על המחקר, ומה שהם רוצים לדעת. וצריך להתייחס לכל סוג של קהל באופן שונה, בקטע האסטרטגי. אז יש פה לפעמים שאלה של אנשים שהם קצת מתוסכלים, הם עושים מחקר נורא מרתק, נניח, בעיניים שלהם, והם לא מבינים למה דונלד טראמפ מקבל כאלה ציוצים, כאילו אינגייג'מנט גבוה על שטויות, והם לא מסוגלים לקבל 3 לייקים בפייסבוק. אז, ויש פה כמובן את ההומאז' ל-Raiders of the Lost Ark, אבל אין מה לעשות, יש הבדל גם במי מתקשר וכמה זה מעניין ואיך מגיבים להם, אבל המחקר יכול להועיל לנו לגרום לזה שיקשיבו לנו. אז קודם כל, פה צריך להעריך שלא כולם מעוניינים בהכל, שעולם התקשורת עמוס, עמוס, עמוס מידע, ומה שאתם מציעים זה פשוט עוד מידע שמתחרה מידע שיש בחוץ, ושקשב זה משאב מאוד מאוד מוגבל. ואתם צריכים בעצם להוכיח שכדאי להקשיב לכם, והדרך הראשונה שעושים את זה, זה אתם בעצם חייבים לשכנע את הקהל שאתם מומחים לדבר הזה. ויש בזה מידה קצת לא נעים כזה של שוויץ, מה אני אבוא ואני אגיד שאני ככה ואני ככה ועשיתי ככה, אבל מבחינת התורת השכנוע זה מועיל. אנחנו יודעים שאם מעבירים הוריסטיקות של מומחיות, זה מגביר את הסיכוי שיקשיבו לכם. הצד השני של זה, זה גם אמינות. אז יש גם מקרים שבו הבן אדם נתפס כמומחה, אבל לא אמין. ואמינות זה התחושה שאין לכם איזה קונפליקט של אינטרס, אין לכם איזה בייס, לא שילמו לכם, אתם לא עושים איזה מסיבות שהן לא ענייניות. וחשוב גם להסביר, נגיד, אם אתם מתקשרים, כאילו מנסים לתקשר את המחקר שלכם, שאתם עושים איזה פשוט בשביל שאנשים ילמדו משהו על הנושא, ולא כי איזה מישהו שילם לכם או יש איזה קונפליקט. יש גם נושאים אחרים שיכולים לעזור, שזה קצת לא פייר, אבל
יש אנשים שפשוט יש להם איזשהו קריזמה אישית, מאוד לייקאבל, וזה... אז זה לא משהו שבהכרח ניתן לשלוט עליו, אבל זה משהו שכדאי לקחת בחשבון. והשיקולים, שני השקפים האחרונים בחלק הזה, אני אסכם ממש בקצרה, איזשהו פיסת, כאילו, תיאורטית, איזשהו בסיס תיאורטית שבא מתיאוריה של עיבוד מידע. ומה שאני רוצה להעביר זה שאין איזשהו מסר או איזשהו אייטם שיעניין את כולם, שאנשים מאבדים, עושים עיבוד של מידע באופן שונה על בסיס שני דברים עיקריים. הדבר הראשון זה prior knowledge, מה הם כבר יודעים. אז דיברנו על זה שאפשר לשלוח מאמר לחבר שהוא בתחום, או אפשר לשלוח את המאמר לסבתא שלכם, נניח שהיא לא בתחום. אז במקרה אחד יש הרבה ידע קודם, ולא צריך להסביר כל מיני דברים שקשורים למחקר. במקרה השני צריך להסביר הרבה ולפשט את זה. יש גם מוטיבציה. אם שולחים את זה למישהו שיש הרבה מוטיבציה, כי הנושא מעניין אותו או אותה, אז לא צריך לעבוד קשה. אבל אם אתם פונים לקהל שזה לא התחום שלהם, זה לא מעניין אותם, צריך לעבוד הרבה יותר קשה. ולמצוא מה שנקרא ההוק, כאילו איזשהו קטע אישי, איזשהו נושא מעניין מתוך המחקר, וקצת זה כאילו גובל בתחום קצת של שיווק שזה לא נעים במחקר, אבל זה מועיל. והדבר האחרון שאני רוצה להסביר בעניין של איך עושים את זה בפועל, ברגע שהחלטתם שאתם רוצים לעשות את זה, והחלטתם מי הקהל שלכם, אז אתם עושים איזשהו סוג של ניתוח, האם יש להם עניין במה שאני רוצה להעביר, והאם הם כבר יודעים משהו על הנושא, ועל בסיס זה אתם מתאמים את המסר, ובוחרים ערוץ שהקהל הזה נמצא בו, כאילו מאמין בו וסומך אותו ערוץ. זה אידיאלי לבדוק את זה עם הקהל, נגיד אם שולחים את זה למאזנים אחרים, שולח את זה לחבר טוב בתחום, ולראות אם זה מעניין אותם. אז אני חושבת שהגענו לקטע הבא, אז אני אעשה סטופ שם. ליאת, את עושה לנו שייר עכשיו? אני עושה עכשיו שייר. אוקיי. את רוצה שאני? אז אני. כן, כי את ממשיכה אחר כך. בסדר גמור. אנחנו נמשיך מכאן. והשאלה שלנו עכשיו היא, אחרי ששכנענו אתכם, שזה בעצם רעיון שכדאי לבחון אותו, מה עכשיו? בעצם הדבר שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה למצוא את הבמה המתאימה, נכון? זה מה שנחמה אמרה לנו. אנחנו צריכים לחשוב מי הקהל ומה הבמה המתאימה להגיע לקהל הזה, וגם לאיזה במה נוח לנו להגיע. אז אנחנו נדבר עכשיו על עיתונות ובלוגים, על עבודה עם הדובר טלוויזיה ברדיו, ונסיים עם הרשתות החברתיות והתאמה בינלאומית מבחינה תרבותית. אז ליאת תיקח אותנו לעיתונות ובלוגים. אנחנו ראינו שהייתה שאלה לגבי איך מוצאים את העיתונאי, וזה אולי איילת יכולה לענות, אז על זה אני לא אדבר. אני אדבר על בלוגים ועל פודקאסטים ועל במות קיימות שבין השאר אפשר ליצור ובין השאר אפשר להצטרף אליהם כדי להעביר את המחקר שלכם. ובעצם היום קיימות בארץ מגוון של פלטפורמות כאלה, לארץ יש את הסדה להיסטוריה חברתית שלנו, אבל גם מגוון של פלטפורמות אחרות, זאת אומרת, בלוגים, היסטוריים ואחרים, שאפשר ליצור קשר עם הכותב ולפרסם בהם. יש גם פודקאסטים בתחומים השונים, ומה שזה נותן, בעצם יצירת קשר אישי עם בלוגים, עם עיתונאים ספציפיים, עם פודקאסטים ספציפיים, זה נותן לכם מקסימום שליטה על התוכן. כאן אתם מדברים בעצם עם מישהו שרוצה לשמוע על המחקר שלכם, אם זה מדע גדול בקטנה, היסטוריה גדולה בקטנה. יש כל מיני במות כאלה שבהם אתם יכולים להתראיין על המחקר שלכם. פודקאסטים רציניים יראיינו אתכם רק אחרי שהם קראו מאמרים שלכם, או לפחות המבוא לספר, התראיינתי לכמה פודקאסטים כאלה,
לכתוב בלוג, יש לפתוח את הבלוג שלכם, שיש לזה יתרונות ויש לכם חסרונות, יש לזה חסרונות. החסרון העיקרי בעיניי זה שבלוג חדש שאתם פותחים משלכם, יש לו סיכוי קטן יותר להשיג חשיפה. זאת אומרת, חשיפה ראשונית אולי יכולה להיות, להתארח אצל בלוג של אחרים, ואז לפתוח את הבלוג שלכם. יש לזה פחות חשיפה, אבל יש לכם מקסימום שליטה על התוכן. בלוגים של אחרים, אתם רוכבים כבר על החשיפה שלהם, אם זה בלוגים, אם זה פודקאסטים, אתם כבר מתלבשים על החשיפה שלהם, ואתם נותנים את המידע שלכם. עכשיו, הפורמט של מאמרים אצלנו בסדנה להיסטוריה חברתית וגם בחוקרים פרטיים בוויינט הוא פורמט קבוע. הוא אומר כמה מילים על כל אחת מהם. הסדנה להיסטוריה חברתית, דיברתי על ההתלבטות הזאת בין לרוץ לטלוויזיה כל פעם שבלוגרית מתפשטת במצרים, לעומת הגישה הנזירית של אם זו הייתה שפחה מ-1857 שהייתה מתפשטת במצרים, אז הייתי מדברת איתכם, אבל ככה לא. אז בעצם לפני 8 שנים קם גוף שנקרא פורום לחשיבה אזורית, שהחוקרים בו הם חוקרי מזרח תיכון, שלקחו לעצמם ללמוד על מה קורה היום במדינות השונות, מעבר לנושא הדוקטורט שלהם, ואז כשמדברים אותם, מזמינים אותם לדבר בתקשורת על ירדן, על לבנון, על מצרים, הם בקיאים במה שקורה היום. אז זו גישה אחת, זאת אומרת, לתת אלטרנטיבה למומחה הזה שיודע הכל ושום דבר, על ידי להתמחות ולקחת קבוצה של אנשים שמתמחים בכל מיני דברים, והם באים ומציגים את זה לתקשורת, ואני חושבת שיש דוגמאות כאלה גם בתחומי ידע אחרים. אנחנו בחרנו משהו אחר, וזה להגיד, אנחנו בראש ובראשונה היסטוריונים, אבל ההיסטוריה שיש לנו להציג, יש גם מקום בתקשורת, והעובדה שהבלוג שלנו סוגר עוד מעט 7 שנים, זו ראייה מסוימת שיש לזה קהל. שאני שאלתי בצ'אט לגבי מה זה חוקרים פרטיים, תחפשו וויינט חוקרים פרטיים, זה טור שאיילת ברם צברי ומיכל שרון, מהאקדמיה הצעירה, שתיהן בוגרות, לא, מיכל עדיין, מהאקדמיה הצעירה פתחו בוויינט, שבו אנחנו מבקשות מחוקרים מכל תחומי הדת, לתאר לנו ב-350 מילה מה הם עושים ולמה זה מגניב. זאת אומרת, יש לזה ניסוח קצת יותר אקדמי, אבל בגדול, למה זה מלהיב אותך מה שאתה עושה? איך הגעת לזה ולמה זה מלהיב אותך? ויש לנו מאמרים על, באסטרונומיה ובארכיאולוגיה ובהיסטוריה ובכל תחומי הידע, והמטרה שלנו, אנחנו עושים זאת, אנחנו עושות זאת מתוך שליחות. אני עושה את זה עכשיו עם אבי שרודר מהטכניון, גם חברה אקדמיה הצעירה, והמטרה היא להנגיש מדע, להנגיש ידע בשפה נגישה לכל. מאוד חשוב, חברותיי ידברו על זה בהמשך, לדעת איך להנגיש. זאת אומרת, לדעת איך לתרגם את הידע שלנו למשהו שמונגש לאנשים שיש להם עניין, אבל מעט מאוד רקע מוקדם. אז לא להשתמש בז'רגון, ולא להשתמש במונחים שלא מוכרים לכל, ולא להשתמש ולא לרפרר לחוקרים חשובים, ולא לעשות פרסום עצמי. זאת אומרת, אנחנו פה כדי להציג את המחקר, לא כדי למכור את ספרי האחרון. אלה הכללים שלנו בחוקרים פרטיים. ואני חושבת שאם אתם חושבים על להציג את עצמכם בתקשורת, משהו כזה שהוא חממתי. אני מדברת על דברים כמו הסדנה להיסטוריה חברתית, מדע גדול בקטנה. כלומר, אנשים שהשליחות שלהם, שהחיים שלהם, הם להנגיש מדע לציבור, אני חושבת להתחיל שם. ואז ללכת לדברים שהם יותר הארדקור, עם כל הסכנה של שאלות לא נעימות וטוקבקים וזהו. תודה רבה. אז אלה היו עיתונים ובלוגים. אני רוצה לדבר טיפה על רעיונות לטלוויזיה ולרדיו, וקודם נשאלנו באמת איך מגיעים לעיתונאי הזה. אז אם יש לכם אפיליישן, אם יש לכם שיוך לאיזושהי אוניברסיטה, אז האדם הנכון זה הדובר. הדובר הוא הדוברת של האוניברסיטה,
אם תצליחו למכור את הסיפור להם, או את הסיפור האישי, או את הסיפור של המחקר, או את הנושא, אם זה מאמר דעה, תצליחו למכור את זה להם, הם יוכלו לעזור לכם למצוא את האכסניה הנכונה, להם יש את הטלפונים של כולם, והם יכולים לקחת את זה הלאה. זאת, אני חושבת שדרך טובה זה לנסות את הדובר או הדוברת. בואו נדבר טיפה על נניח שהדובר או הדוברת התלהבו, נתנו את הטלפון שלכם לאיזשהו עיתונאי, או לחילופין, עיתונאי פנה אליהם, אמר, מי יכול לדבר אצלכם על למידה מקוונת והערכה בלמידה מקוונת, והדובר שכבר מכיר אתכם נתן את השם שלכם, או פנה לחבר סגל שאצלו אתם עושים את הפוסט-דוק, והחבר סגל שאל אתכם רוצים, בדרך כלשהי פנה אליכם עכשיו עיתונאי או עיתונאי. איילת, אני מצאת אותך לרגע, כי אנחנו כותבים פה, מקבלים הודעות שקשה לשמוע אותך עם האוזניות, זה מאוד חלש, אולי את יכולה לקרב את זה או להוציא את האוזניות. עכשיו שומעים יותר טוב? מצוין. אני מתנצלת. טוב, אז אנחנו נפתח בקטע שבו כבר קיבלתם טלפון מתחקירנית, או מעיתונאית, או מעיתונאי, ומה עכשיו? אז קודם כל, התשובה שלי, כן זה שווה את הזמן והמאמץ שלכם. אולי לא כל דבר, אולי לא בכל מקום, אולי לא הם שואלים אתכם על בר רפאלי ממאקו, וזה ממש לא קשור, אבל מעבר לבר, לרף מסוים, לפי דעתי זה שווה את הזמן ואת המאמץ שלכם. אז מה צריך לעשות? קודם כל, לבוא מוכנים. ולבוא מוכנים, בעיניי השאלה הכי חשובה, היא לשאול את עצמכם מה המסר שהכי חשוב לכם להעביר ברעיון הזה. כי סביר שזה יהיה רעיון. אל תבואו לרעיון, אם זה ברדיו ואם זה בטלוויזיה, מתוך זה שטוב, ישאלו אותי שאלות ואני אענה. זאת לא הגישה הנכונה. יש לכם, קיבלתם זמן אוויר, שזה מצרך מאוד מאוד יקר בעיניי, והשאלה היא מה אתם רוצים להעביר. יכול להיות שהמסר שאתם רוצים להעביר זה לא לזרוק שקיות פלסטיק בים. בכלל המחקר שלכם הוא על איך הידקים מפרקים פלסטיק. אבל מה המסר שאתם הכי רוצים להעביר עכשיו לכל מי שצופה בכם? אולי זה לא לזרוק שקיות פלסטיק לים, אולי זה צריך ליותר מימון למחקרים על ביודייברסיטי. אולי המסר שלכם זה, תראו אותי, אפשר לעשות, יש מקום לנשים בפיזיקה. אולי המסר שלכם זה, אל תפחדו מאנרגיה אטומית. אני לא יודעת מה המסר שלכם, אבל לפחות אתם צריכים לדעת מהו ומה חשוב לכם להעביר. חשוב להתחיל ממה שהכי חשוב לכם ולחזור על המסרים שלכם. חשוב להתאמן ולעשות סימולציות מראש. אני לא הולכת להתראיין בלי שביקשתי מחבר או מחברה לעשות איתי סימולציה קודם. לבוא ייצוגיים, בייחוד, זאת אומרת, אם זה טלוויזיה, לבוא לבושים באופן הולם, ולזכור שזה הזמן שלכם. המראיין הוא המתווך, אבל הוא לא הקהל שלכם. הקהל שלכם נמצא שם מאחורי המסך, או אלה שמאזינים לרדיו, או אלה שיפגשו את הקטע הזה, כשהם יחפשו משהו בגוגל ויגיעו לטקסט שמפנה אל הכתבה הזו. זה הקהל שלכם. המראיין הוא הדרך שבעזרתה אתם מגיעים לקהל הזה. אז לא לריב ולא להתעצבן על המראיין, זה לא עושה רושם טוב, אלא לקחת את השאלות שלו או שלה, ולענות עליהם, לא להתחמק, אבל להמשיך אותם לכיוון שאתם רוצים. יש לכם השפעה גדולה על לאן הרעיון יכול ללכת. כמה קווים מנחים לעיצוב המסר שלכם? אני קצת חוזרת כאן על מה שנחמה אמרה, אבל אנחנו נדבר על א', שצריך לחשוב על מי הקהל, מי הקהל של התוכנית הספציפית הזו, מה יעניין את הקהל הזה, ומה שיש לי לספר. תוכנית בוקר, זה לא אותו דבר כמו לונדון וקירשנבאום. שפה, להימנע מז'רגון, להיות מודעים לקללת הידע. מה זה קללת הידע? קשה לנו מאוד להיזכר שפעם לא ידענו דברים שאנחנו יודעים עכשיו. אם כל החיים שלי אני עוסקת במיתוכונדריות, כל חבריי עוסקים במיתוכונדריות, אני לא מכירה אף אחד, חוץ מאיזה דודה רחוקה שלא יודע מה זה מיתוכונדריה, וכן אני מסתכלת עלייך ליאת, כשאני אומרת מיתוכונדריה. אז קשה לי לזכור שפעם גם אני לא ידעתי מה זה מיתוכונדריה, וזה לא פשע נגד האנושות, לא לדעת מה זה. ולכן, להיות מודעים למה אני יודעת, ואנשים אחרים לאו דווקא יודעים. וזה שהם לא יודעים, זה לא בגלל שהם טיפשים, זה בגלל שהם עושים משהו אחר, והם מתמחים במשהו אחר. לבוא מאוד מודעים לזה.
אני שונאת את המושג הזה להנמיך את, את המחקר שלי כדי שזה יתאים. אנחנו לא מנמיכים, אנחנו עושים אדפטציה, אנחנו מתאימים לקהל אחר. סגנון, להשתמש בדוגמאות, סיפורים, אנלוגיות, הומור, לבוא איתם מוכנים מהבית, שתדעו איזה אנלוגיה אתם יכולים לתת. מבנה, אתם רואים את הפירמידה למטה? אז הפירמידה ההפוכה הזאת זה איך שאנחנו רגילים לכתוב מאמרים. אנחנו רגילים להתחיל מאיזשהו רקע מאוד רחב, ואז לעשות drill down עד לשאלה הספציפית שלנו, ובסוף להגיע לתוצאות, ובסוף בסוף למה התוצאות האלה אומרות לפי דעתנו. כשאנחנו באים להתראיין, צריך לנקוט בפירמידה רגילה, להתחיל מהבוטם ליין, ממה מצאנו ולמה זה חשוב, ואחרי זה אם יש זמן, איך מצאנו, מה אנשים אחרים חשבו, איך זה קשור למה שכבר יודעים. והדבר האחרון, גישה. הגישה שאנחנו באים איתה צריכה להיות של כנות ושקיפות וענווה, לעזור למראיין ולצופים בבית לדעת מה אנחנו יודעים, מה אנחנו לא יודעים, וגם לתת כבוד לנרטיבים מתנגשים. נגיד אתם חוקרי אבולוציה או אתם ביולוגים, ברור לכם שאבולוציה זה דבר שקרה, אתם סבורים שמי שלא חושב שאבולוציה קרתה זה רק בגלל שהוא בור נגיד ועם הארץ, עדיין כשאתם מגיעים להתראיין, תניחו את הגישה הזו בצד. מישהו אחר חושב אחרת, זה בסדר גמור, תסבירו למה אתם חושבים את מה שאתם חושבים. לא להתנסה ובטח לא להתנגח. ועכשיו, על הרשתות החברתיות ועל ההתאמה התרבותית לתקשורת בסביבה בינלאומית. זהו. אני מבטיחה לכם, זה הקפיצה האחרונה, ואני אעשה את זה, אנחנו לקראת הסוף. אז אני רוצה לדבר על כמה דברים שאני פשוט, אני נמנעתי להתחבר לטוויטר הרבה מאוד שנים, כי אני הבנתי מה זה. וכאילו, הסבירו לי שכאילו יש שם קהילת מחקר, ולהיות שם בשביל לדעת כאילו על מה מדברים וכו'. ובסוף כאילו כן, כאילו נכנסתי לזה, אבל אני מאוד מאוד נסהרת. אבל מה שכן, אני עוקבת אחרי כל מיני ויכוחים בטוויטר, ואני מפיקה מזה תובנות, וזה גם מעלה שאלות לגבי החלטה אישית של כל חוקר, לגבי מה הוא או היא רוצים לעשות מבחינת הקידום שלהם ושל המחקר ברשתות החברתיות. אז מה שאני חושבת שכדאי שכל אחד בעצם נשאל את עצמו, האם אתם רוצים, האם בכלל ניתן להבחין בין האישיות שלכם ברשתות חברתיות לבין אני האקדמי, אני המחקרי. האם יש לכם נגיד טוויטר אחד או פייסבוק אחד ואתם עושים סוג של בלבול בין תמונות של ילדים כאילו בטיול לבין המחקר שלכם, אז מה שיש פה זה משהו שהוא חסר גבול. אתם, יש לכם סלט שזה אחלה, כי מצד אחד זה נורא אמיתי, זה אותנטיק, שזה חשוב. מצד שני, זה יכול לגרום לקשיים, אם אתם רוצים באמת שתהיה הפרדה בין המחקר לבין האני האיש שלי. ורואים עכשיו, שוב פעם, בעניין של קורונה, של החוסר גבול הזה בין החיים שלנו, שלהם עבודה, לבין החיים האישיים שלנו, אשכרה בתוך הבית. אז שאלות פרקטיות שאתם צריכים לשאול את עצמכם בתחילת הדרך גם, האם לפתוח חשבון מחקר, כאילו לדבר על מחקר, לקדם את המחקר שלכם, וחשבון אישי, שזו שאלה שאחד בעצם צריך לשאול, האם בכלל להיות שם ברשתות החברתיות? מה עושים בלינקדאין? נניח, לינקדאין זה מקום מצוין לשלוח את המחקר שלכם, לקבל ויזיביליטי, אבל אני רואה שיש שם אנשים שגם שמים שם דברים אישיים, אז שוב פעם, זה החלטה אישית, וגם בלוג. אם יש לכם בלוג, האם זה בלוג אישי? האם זה אישי ומחקרי? אז אין פה נכון ולא נכון, אבל יש פה החלטות שיכולות, שיהיו להם השלכות על היכולת שלכם להתקדם לפעמים, כאילו אם עושים טעויות, אם יש איזו בעיה אחר כך. עניין נוסף שעולה זה שאני בדיוק קראתי באטלנטיק, היה איזו כתבה מאוד מעניינת על זה שהרבה אנשים באקדמיה חוששים
לפעמים לדבר באופן גלוי, כי הם לא רוצים להעליב קהלים, אנשים, קבוצות מסוימות, אם הם יגידו איזה מונח שהוא לא במקום או משהו כזה. וזה ויכוח בפני עצמו, אבל זה מתחבר לנושא של self-monitoring, ניטור עצמי. אז כל חוקר הוא נבדל אחד מהשני ברצון וביכולת לנטר את עצמו, את עצמה, בשיח. אז השיח הזה כולל גם שיח ברשתות החברתיות. אז יש אנשים שהרבה יותר זהירים במה שהם יגידו, ואם יש איזה ויכוח מאוד קולני בטוויטר, הם בכלל לא ייכנסו לזה, אבל יש שם פחות זהירים, אבל יש כרגע הרבה מאוד שיח על נושא של identity ו-pronouns. אם אתם רוצים לפנות נניח לחוקר בתחום שלכם או חוקרת, ואתם משתמשים בפרונאון לא נכון, זה יכול להיות כאילו לסבך אתכם, את צריך פשוט להיות מודעים לזה. יש, מי שכן נמצא בטוויטר, יש השטג מאוד מעניין שנקרא No More Manals, אז גם שם אפשר להסתבך אם אתם עושים קידום של איזשהו פאנל מחקרי, וזה הכל גברים, או גברים לבנים, שזה עוד יותר בעייתי, אז אתם יכולים למצוא את עצמכם בויזיביליטי, ב-No More Manals. אז פשוט כל מיני מקומות שצריך פשוט להיות מודעים אליהם. וגם העניין של להביא פוליטיקה ונושאים אישיים למרחב אקדמי. אז חוקר שהוא חוקר, נגיד את הבחירות בארצות הברית עכשיו, אני חושבת שזה כן נכון להיכנס לשיח על טראמפ וביידן וכל הדברים האלה, אבל אם מחפשים, נגיד אתם נשים איזשהו מחקר או עבודה, ובודקים מה אמרתם ברשתות חברתיות, אז צריך לחשוב לפעמים מה ההשלכות להבא, ואם אכפת לכם ואם לא. שוב פעם, אין פה נכון לא נכון, יש פשוט שאלות שכדאי לקחת בחשבון. והנושא הכמעט אחרון זה עניין של דור. אז נהוג לחשוב על Generation X, שזה אני מאוד גאה להיות חלק ממנו. יש מילניאלס, Generation Y, ו-Generation Z, שזה נגיד הבת שלי. ואני מוצאת, ואני ישבתי בפאנל עם החבר'ה האלה המאוד נחמדים פה, זה היה בוויינה, וניהלנו פאנל על branding yourself. ואני מצאת את עצמי ממש מתפקחת בנימוס כמובן, אבל על פילוסופיה של קידום מחקר ותקשורת מחקר, כאילו תקשורת science communication, והבחור בצד ימין פה בתמונה נקט בגישת ה-fake it till you make it, והוא אמר שגם אם הוא לא מומחה, הוא מרגיש שזה, הוא מסוגל ורוצה להיות חלק מהשיח בתחום המדעי, שזה בסדר גמור. שוב פעם, אני רק מביאה את זה כדוגמה, כדי לחשבו על זה כל אחד לעצמו. ואני יותר שמרנית בעניין הזה, שאני, כמו שליאת אמרה, יש את התחום שזה התחום שלי, שאני מבינה. מעבר לזה, אני לא רוצה לדבר יותר, כי זה לא שלי. אז only communicate about what you know. אז ואני מצאתי עצמי במין שאלה, האם זה משהו בין דורי? האם יש איזה שינוי שאני לא מודעת אליו? אז אני אשמח כאילו לשמוע מהקהל אם זה נראה להם משהו שהם גם נתקלו בו. והעניין האחרון, קוראים למגדר וקידום עצמי. אז מה שמצאתי במחקר זה שנשים נוטות פחות לקדם מחקר של עצמה ברשתות החברתיות ממגוון סיבות, אבל מה שכן, ככל שיש יותר מקום בשיח האקדמי ברשתות החברתיות, זה יכול להיות קצת הפסד, זה יכול להגביל את היכולת שלהם להתקדם בעולם האקדמי. אז גם אם יש איזו רתיעה שהיא קשורה למגדר, כאילו באסיה, אז ההמלצה היא לנשים כן לשקול את זה וקצת יותר לקדם את עצמן, כי זה משהו שהוא בהחלט יכול לא. אז זהו, אז אני אעשה סטופ שר ואני אעביר את החדרה לילד. אני רוצה להודות לכם על ההקשבה. תודה רבה לנחמה.
קיבלנו, אני רואה כמה שאלות. השאלה הראשונה, האם כדאי להוסיף לקורות חיים מאמרים או כתבות שפרסמנו בתקשורת? כי בעצם אולי נתנו להם קצת תשובות סותרות, וגם להסביר איך זה עשוי להשפיע על הקידום. אז אני חושבת שפשוט נענה כל אחת מהתחום שלה, אנחנו כל אחת מתחום אחר. אני באה מתחום הוראת המדעים ומתחום תקשורת המדע, אבל אני בטכניון. אז בעצם מי ששופט את קורות החיים שלי זה בטכניון. ואצלנו יש איזשהו מקום מתחת לרשימה של כל הפרסומים האקדמיים והמאמרים והספרים והפרקים, יש מקום לפרסומים אחרים. אז אני שמתי את זה שם, יש לי הרבה פרסומים אחרים, כי אני מאמינה גדולה בזה שאנחנו צריכים גם לתקשר בעברית, ושזה חלק מהחובה שלנו לתקשר בעברית עם האנשים שמשלמים את משכורתנו. אז אצלי כל אחד מהסטודנטים גם צריך לכתוב במהלך המחקר שלו או שלה משהו בעברית לקהל מקצועי, אם זה באקולוגיה וסביבה, ואם זה בעיתונאי מורים וכו'. אז יש לי את החלק הזה, שהוא בעצם פנייה לאנשי השטח בארץ, לפרקטישנרס, וחלק של כתיבה פופולרית. אני חייבת להגיד שאני לא חושבת שמישהו מתייחס לזה יותר מדי, אבל מצד שני אין לי מה להתלונן, כי הסיבה ששמו אליי לב מלכתחילה בטכניון, מי שהיה, אני חושבת, אז הדיקן, הוא ראה אותי בטלוויזיה. ואני הייתי אז דוקטורנטית לקראת סוף הדוקטורט, ולכן הוא לא פנה אליי בגלל שהוא ראה אותי בטלוויזיה, אבל כשהוא פנה למנחה שלי וביקש שמות של אנשים שיכולים להתאים, למשוך אותם למשרה, אז, והיא נתנה לו את השם שלי, הוא אמר, זה שם שאני מכיר. זאת אומרת, זה קצת מתחבר למה שליאת אמרה. לא בגלל זה ייתנו לכם משרה, אבל אתם יכולים להפוך לשם שמישהו מכיר. מה את חושבת ליאת? אז אני, לפני 10 שנים אני חושבת שזה היה, המצב היה אחר, ואנשים די זלזלו בזה, וקיבלתי עצות מאוד קונקרטיות לא לפרסם בעברית. אני מתייחסת פה לשני הדברים, גם לפרסם בתקשורת וגם לפרסם בעברית, כי זה לא נחשב וזה לא נספר. אבל יש אנשים שמכירים את המחקר שלי בגלל דברים שפרסמתי בעברית באלף מילה, ולא מכירים את מאמרים שפרסמתי בג'ורנלים הכי נחשבים, ואז זה מייצר שיחות, ואז זאת אומרת, מעבר לאופק המחקרי ומעבר לאופק המקצועי, זה מעורר שיחות, ואת מגיעה לכנס שעוסק בתחום מאוד שונה משלך, ואז מישהו מכיר אותך, כי פרסמת משהו בעברית באלף מילה, וזה סקרן אותו, ומסתבר שיש לכם תחומי עניין מאוד חופפים, ואילו שהוא בהיסטוריה של עם ישראל, ואני בהיסטוריה של מזרח תיכון, וזה שונה לגמרי, אבל אנחנו חוקרים דברים דומים, עם שאלות דומות, ואנחנו לא קוראים אותם ג'ורנלים, ולא היינו מגיעים לדעת על זה בשום מקרה. ואני מאוד מסכימה לגבי הפרסום בעברית, זאת אומרת, אני מאוד ממליצה להתייעץ עם המנחים ולקלקל את הזמן שלכם בחוכמה. אבל את המאסטר שלי פרסמתי כספר ופרסמתי ממנו מאמרים ומלמדים את זה עד היום. פשוט מלמדים את זה בכיתות ואנשים מגיעים לשיעורים שלי, אחרי שהם קראו דברים שלי שפרסמתי בתור תלמידת MA ב-1999. אז אני חושבת שיש לזה משמעות, ודברים כאלה נכנסים לסילבוסים, ודברים כאלה נכנסים גם לכיתות לימוד, ודברים כאלה גם תלמידי תיכון שכותבים עבודות גמר יכולים לקרוא, ואני חושבת שיש לנו אחריות גם לדבר עליהם. מה את חושבת, נחמה? אני מסכימה כמובן עם מה שאמר. אני חושבת שזה עניין של איזון בזמן, כי זה תלוי גם שלב, וזה פשוט ROI. אז מאוד מאוד חשוב כמובן להשקיע במאמרים וכל הדברים הקלאסיים שעוזרים בקידום וכמובן להשיג עבודה, אבל כן כדאי להשקיע חלק מהזמן בדברים שלא רואים בהכרח את התועלם באופן מיידי, כי אני מצאתי לפחות אצלי שהיו הזדמנויות שאני קיבלתי עקבות בדיוק שיחה לא פורמלית או איזה מישהו שככה ראה איזה פוסט, אז זה משהו
אני כן חושבת שכל אחד צריך להסתכל על האיזון בלוח הזמן שיש לו, במגבלות הזמן שיש לו, ולמצוא לזה את הזמן, אבל זה לא נכון להשקיע הרבה מאוד זמן בעיסוק הזה על חשבון המחקר. זה אני בהחלט מסכימה. אז לפני שנעבור לשאלה הבאה, מכיוון שאנחנו ברוח לא ז'רגון, אז ROI, Return on Investment, נכון? כן. ומאנרס זה כמו פאנרס, רק only man, right? כן, בדיוק. אוקיי, אז השאלה הבאה שקיבלת, האם זה כן יכול לעזור כדי להשיג שיתופי פעולה עתידיים? כי הרי מדובר בתקשורת כללית ולא בערוצים אקדמיים. מעניין, אנחנו בעצם התחלנו לגעת בזה. הניסיון שלי הוא שכן, בהחלט. זאת אומרת, בוודאי שאנשים, אני נמצאת בטכניון, בוודאי שאף אחד בטכניון לא קורא ז'ורנלים של הוראת המדעים ו-Public Understanding of Science. זה פשוט לא, זה לא משהו שאי פעם יקרה. אבל הם כן קוראים ויינט, הם כן קוראים הארץ, הם כן ראו את לונדון וקירשנבאום, זכר צדיקה לברכה, הם כן כותבים לדברים שאני מבקשת מהם לכתוב אליהם. אז אני חושבת שזה מקום למפגש בין תחומים מאוד מאוד חזק. אתן רוצות לתת דוגמאות? למרות ששתיכן כבר אמרתם, אולי דוגמאות קונקרטיות? כן, אני רוצה להתייחס לזה גם בניסיון שלי בסדנה להיסטוריה חברתית. עבדנו עם תלמידי מחקר, אנחנו עובדים עם תלמידי מחקר שעוזרים לנו, עכשיו תלמידי מחקר לקחו את זה על עצמם. ואני יכולה לדעת, להגיד שמהניסיון שלהם, הם מתכתבים עם האנשים הכי בכירים בתחום, וככה השם שלהם מוכר להם. זאת אומרת, אני אור מהירה ועורכת, אבל מי שעושה את ההתכתבויות היא תלמידת מחקר, עכשיו, כאילו, on a first name basis, הם כל הפרופסורים הצעירים. הפרופסורים המבוגרים גם לא עונים לנו, אבל השכבה הצעירה יותר בהחלט משתפת פעולה. אז יש גם את הקטע הזה בהחלט. קיבלנו כאן עוד שאלה, איך בכלל יוצרים קשר עם עיתונאים אם אין לך קשר קודם איתם? אז תשובה אחת נתנו, וזה דרך הדובר, אבל יש לכם עוד הצעות? אני חושבת שדרך אחת זה באמת ליצור שיחה דרך טוויטר, או להגיב לאנשים בפייסבוק. בישראל עיתונאים יש להם בדרך כלל טוויטר, אבל לנו בדרך כלל יש פייסבוק. להגיב לאנשים, ליצור איתם שיחה, לעשות, פשוט להיכנס לתוך השיחה. חוץ מזה, אני חושבת שתמיד יש לנו חברים, או אנחנו מכירים מישהו שיתארח איפשהו, ולאנשים האלה יש את הטלפון של התחקירן או התחקירנית, ואפשר דרכם להגיע. אני עדיין הייתי בעד להתחיל מערוץ הדובר, זאת אומרת להתחיל באופן הרשמי, כי באיזשהו מקום, אם לא הצלחתם לשכנע את הדובר של המוסד שלכם, שמה שיש לכם להגיד מעניין, יכול להיות שזה עוד לא אפוי עד הסוף. ואולי אנחנו נסיים עם השאלה האחרונה, של האם זה עניין בין דורי או מגדרי, העניין הזה של fake it till you make it. מה את אומרת, נחמה? זה ב-intersectionality דווקא, שזה גם נושא חם, שזה יכול להיות גם וגם, שזה גם אפקט מגדרי בקטע הזה, שיש בכלל, ושוב פעם זה לא נכון, להחליל לכולם אין, אבל באופן כללי אומרים שנשים פחות רוצות לעשות את הקידום הזה של המחקר שלהם. ואני חושבת שזה גם, יש נורמות אחרות, ואני רואה את זה, כאילו כשאני הולכת לכנסים, יש פחות formality, כאילו אני חושבת שחוקרים צעירים יותר מרגישים בנוח ובצדק לגשת ולתקשר ולבנות קשרים אקדמיים של מחקר, עם אנשים שהם בכירים, שונים וכולי, וזה דבר שהוא מצוין בעיניי. אז אני מקווה שדווקא הנורמות האלה ימשיכו ואנשים ירגישו בנוח לקדם. בסדר גמור, האם מישהי רוצה עוד להוסיף משהו? אני רוצה להוסיף על עניין המגדר, ואמרתם נשים צריכות להתגבר על הביישנות ולהופיע בתקשורת. אני יכולה להגיד שלעמיתים הגברים
שחשוב לתת גב לנשים בתקשורת. זאת אומרת, אני עבדתי בשבע שנים האלה עם שני עמיתים שנתנו לי גב, ולעמיתים שגם הייתי צריכה ללמד אותם, ולמדו לשים לב להטיות המגדריות האלה, לשים לב להטיות, אנחנו כאורחים שמארחים נשים, היינו צריכים לקחת בחשבון את התגובות שיגיעו, ואני חושבת שהסביבה התומכת היא מאוד חשובה כדי לייצר את זה, כדי לייצר את הכל הנשים והתקשורת. אנחנו יכולות לקחת עוד 2-3 שאלות, לא? למשל, יש פה שאלה לגבי כנסים לקהל רחב. מצוין. לא ראיתי אותן. אז בואי תקריא לנו רק את השאלה. יש כאן שאלה, מה דעתכן לגבי הופעה בכנסים של קהל רחב או של practitioners בתחום שלנו? אני מאוד מאמינה בזה. אני עבדתי עם מורים שעוסקים בעולם הערבי והאסלאם, ויש להם יופי של שאלות, והם ילכו אחרי זה ללמד את הסטודנטים, ואני מאשירה את הגז הכלים שלהם. בעיניי זה ממש מבורך. לצאת מהאקדמיה כמה שאפשר, במיוחד במקומות שרוצים כבר לשמוע אתכם, כלומר מזמינים אתכם. אני יכולה לספר שהייתי מרצה צעירה, הזמינו אותי לדבר על המחקר שלי במוזיאון ארצות המקרא בירושלים, בטח לא שמעתם על זה, אבל הייתה שם תערוכה מאוד יפה של צילומים מהמאה ה-19. אז היה קהל נפלא ובאמת שאלות טובות, אבל לפני שהגעתי, כשצעדתי לבמה, הייתה איזו גברת מבוגרת ששאלה את המארגנים, תגידו, כשאמרו 119 זה לפני או אחרי הספירה? אז ככה שמרצית במוזיאון לארצות המקרא, אבל יש גם, זאת אומרת, יש סיכון בלפנות לקהל רחב, ויש, לא סיכון, אי נעימות, אנשים ש... דיברתי לקהל רחב על הירידה בשיעור הילודה באיראן, שהוא היום 1.7, וקם גבר מבוגר ואמר לי, גברתי, את לא יודעת על מה את מדברת, אני הייתי באיראן בשנות ה-70, וכל גבר מתחתן שם עם 10 נשים, ועל כל אישה יש 10 ילדים. עכשיו, כאילו, אמרתי לו שהידע שלי הוא אחר, ואמרתי לו מאיפה אני שואבת את הידע שלי, כדי שגם הקהל, כי בסך הכל כשאנחנו עולים לטוקבקיסטים, כשאנחנו עונים לשאלות מטומטמות, אז אנחנו לא מדברים אל הבן אדם ששאל, אנחנו מדברים אל הקהל בכלל, ולכן חייבים לתת תשובה מכבדת, ואמרתי, הידע שלי הוא אחר, ונתתי את המקור לידע שלי, כדי שאנשים אחרים יוכלו לבדוק ולהכריע. אז זה השני סנט שלי לגבי הרצאה על קהל רחב. בהחלט. יש כאן עוד שאלה, איך כדאי לתמהל את הניסוח, דיון על מאמר שפורסם, נניח כאשר רוצים לשתף את המידע בפייסבוק או טוויטר. מצד אחד אפשר לרשום משהו בסגנון מדע על הבר, שיתאים לקהילה רחבה, שחברים עוקבים. מצד שני, הניסוח יכול להיות פשוט מדי, ומזמין ביקורת ודיון מצד עמיתים. מה את אומרת, נחמה? זו השאלה אלייך. אז זה בדיוק, שזה קהלים מאוד שונים, ושאר, אין... פורמט אחד שמתאים לשני הקהלים האלה, אז צריכים לבחור ולנסות גם לנווט את זה, נגיד, לשים את הפוסט בקבוצה של אנשים שכן יש להם את הידע, שכן רוצים לשמוע קצת יותר לעומק על המחקר, ולהכין כאילו פורמט קהל כזה, ולשים את הפוסט שם, ואז לקהל שהוא קהל שהוא לא מומחה, סוג אחר, אולי וידאו, של שתי דקות שמסבירים באופן הרבה יותר מונגש, כאילו את הבייסיק של המחקר, כאילו מה עשיתם, מה מצאתם וכו', אבל מבחינת שאלה אין כזה דבר של פורמט. יש עוד שאלה אחת שראינו, שאלו אותנו בעצם למה לא להשתמש בז'רגון או סלנג כשמדברים בתוכניות שמכוונות לקהל הרחב, אז רק כדי להבהיר, ז'רגון, אגה, זה בעצם אגה מקצועית, זה אוסף של מילים, אוצר מילים שייחודי לקבוצה מקצועית מסוימת, ולא להשתמש בו פשוט בגלל שלא יבינו אתכם, זה בעצם כמו להחזיק תמרור שאומר, או שלט שאומר, זה לא בשבילך, אתה במילא לא תבין.
תעביר ערוץ. אז גם מי שיזמין אתכם לא מעוניין, וגם הקהל לא מעוניין. סלנג זה משהו אחר, סלנג מתייחס למשלב השפה שבו אתם בוחרים להשתמש. כמובן שכשהולכים להתראיין בתקשורת לא צריך משלב מאוד מאוד גבוה, אבל גם לא הייתי משתמשת בסלנג כשאני מתראיינת. זה פשוט לא נראה לי מתאים למקום ולאכסניה. זה אולי יותר מתאים באמת לרשתות חברתיות. חברות, יש לכם עוד משהו להוסיף, או שאנחנו נגיד ערב טוב ותודה לכולם? ככה מועקה הסכמה. תודה רבה. תודה רבה לכל הנוכחים ולכל הנוכחות, ותודה רבה למארגנים, לפולברייט ולאקדמיה הצעירה, על היוזמה ועל האירוח. תודה. תודה רבה לכם.